שלום, אני אלון מחברת בריפקאם. חברת בריפקאם זו חברה לתמצות וידאו. בעצם אנחנו, הטכנולוגיה לתמצות וידאו פותחה באוניברסיטה העברית על ידי פרופסור שמואל פלג, ובעצם עוסקת ביכולת לראות הרבה אירועים במספר דקות. בעצם למעשה לתמצת שעה לדקה. בואו נמחיש איך זה נראה. במקור הסרט הזה, הסרט שאנחנו רואים כרגע, זה סרט של 3 שעות, שתומצת לכדי פחות משלוש דקות, שלמעשה מה שאנחנו רואים כאן זה המחשה די טובה של הטכנולוגיה עצמה. אנחנו רואים אירועים שבמקור קרו בזמנים שונים, מוצגים למעשה סימולטנית על גבי הסרט. הנה, אירועים 11:18, 11:45, 11:26, כאשר ברגע שאני בוחר אירוע אני יכול לצפות באירוע מבודד שלו, אך ורק אותו. אני יכול לחזור לסרט המקורי ולנקודה בזמן שבה מופיע האירוע, לשנות את מספר האירועים שאני רואה בו זמנית בהתאם לרצון שלי או היכולת שלי לבחור את האירוע שמעניין, לראות אך ורק את האירועים שרלוונטיים לאזור שאני מחפש. כמו למשל כאן אנחנו נראה את כל האירועים שקרו בקומה העליונה, ולא נראה אף אחד מהאירועים מהקומה התחתונה. באופן הזה אנחנו נוכל, במקום לצפות בשלוש שעות של סרט, פה במקרה הזה בפחות משלוש דקות. הזאת מצויה בקרב לקוחות רבים ברחבי העולם, מוטמעת ב-Safe Cities באירופה, בארצות הברית, ב-Law Enforcement, תחנות משטרה, והיא מסייעת ומתמצתת ללקוחות שלנו את היכולת לזהות את האירועים.